טימון, יש לי רעיון. מה דעתך על שירה בציבור? אתה רציני? אני אוהב קריוקי. בוא נתחיל. האקונה מטטה, איזה משפט מדהים. האקונה מטטה, לא טרוף חושים. שלא תדאג עוד עד לסוף הימים. רגע. פומבה, איפה הזלילה? אתה לא מסוגל לשלוט בעצמך, נכון? סליחה. בסדר, אבל הפעם תפגין קצת שליטה עצמית. האקונה מטטה! מה אמרת?